פורבוי. אנחנו בדיזנגוף במזרקה עם שירה. וואו, איזה יופי. מאמן. מאמן. יש את הרשת של קרפור, בואו נראה למטה. אנחנו פתיחים פה. בואי. מה, אתה עושה להם בפסומת? כן. אז בואו נעבור מיום הבא חצויה. הנה אנחנו בדיזנגוף סנטר. פה הרשת החדשה של קרפור שפתחו, נכון? יאללה, בואו נכנס נקנה דברים. אה, מה זה? חלב סויה? יפה. טוב.